אתה רוצה לשמוע סיפורים על סבא? כן. אתה מכיר שיר של אור החיים הקדוש? אם היו בני אדם מרגישים, נכון? כן. אדם היה מרגיש את המתיקות של התורה, היה משתגע אחריה. אז ככה היה, כשהם לומדים תורה עם סבא, אז זה היה מתוק. אבל לא רק לימוד תורה היה מתוק. נגיד, אם היינו נטלת ידיים, זה היה הכי כיף. ונגיד, קידוש, היה שמח. כל דבר זה היה אצלו, ממש היית מרגיש את המתיקות. וסיפר לי חבר סיפור, כלומר שפעם אחת הוא בא לסבא עם חלק על הבן שלו. והבן שלו היה קצת זה, עייף ולא על החשק ולא רצה שיעשו לו חלק. אז הוא אמר לסבא, רב, אני תנאי תפס אותו, תקשור, תגזור לו מאחורה כדי שהוא לא ירגיש. הוא אמר, מה פתאום? הוא צריך להרגיש את המתיקות של החלק, תבוא פעם אחרת. הלכו, כלומר אני ידעתי שהרב עסוק מאוד. ו... באתי פעם אחרת, הילד היה ככה רגוע, גזרו, צילם, חייך. זאת אומרת, אחרי שנים, הבן אמר, אני לא זוכר את החלקי של סבא שהרב עשה לי. יוצאים לו תמונות, הוא ראה, הוא שמח, כל כך הוא שמח. אצל הרב, אף פעם לא היה מצוות ככה עושים, שהתפטר. תמיד זה היה חוויה. מה אתה אומר, גם אתה ככה? לא תמיד. לא, ככה יהיה. בעזרת השם, השם יברך אותך. לא רק אותך, את כל עם ישראל.